שלום למאיה ארזי מחברת לאורקס. שלום. היום באת לדבר איתנו בעצם על קמטים שהם תופעה פיזיקלית, נכון. ועל דרכים להצרת האור. אני יודעת שזה צ'יק צ'ק עם המוצרים האלה. כן, אז ככה, מה שקורה זה שאנשים מתבלבלים וטועים לחשוב שקמת זה בריחה של קולגן. אז בואי תסביר לנו מה זה קמת. כן, אז קמת זה למעשה עודף של אור. העצמות בפנים שלנו מפסיקות לצמוח בגיל 18 בערך, אבל האור הוא אלסטי. אז למעשה אם אנחנו יכולים להסתכל על הכדור הזה, שהוא מדמה את האור שלנו, שעם השנים הוא צומח וגודל, אנחנו משמינים, מרזים, גודל השטח של האור משתנה. מה שאנחנו מציעים זה פתרון לא אגרסיבי. במקום לחתוך את העודפים ולצמצם את שטח האור, אנחנו מציעים פשוט למרוח מסכה, והחלקיקים שם מתחילים להתקרב אחד לשני כמו מגנט, והם פשוט מצמצמים את שטח האור ומחזירים אותו למצב הקודם שלו. כאילו לצורה הקודמת. כן, בגלל שקמת זה עודף של אור, מה שאנחנו צריכים לעשות בשביל לטפל בקמת זה לצמצם את שטח האור, וזה הפתרון הפיזיקלי שלנו. בעצם כשאנחנו מסכים על קמת, אנחנו רואים כמו חריץ שנכנס פנימה. נכון. זה נראה כאילו שהאור להפך מצטמצם, אז בואי תסביר לנו. לא, האור לא מצטמצם, ההפך, הוא מתרחב נופל כלפי מטה. כן. יש איזה... כן, אנחנו רואים את זה פה עכשיו, אם אנחנו לא מטפלים בזה, מה קורה? אם נחליט שאנחנו רוצות להישאר... אוקיי, קמת זה למעשה גם פגם בריאותי ולא רק פגם אסתטי, בגלל שקמת יושב על כלי דם. ברגע שהקמת נופל על כלי הדם, הוא חוסם אותם, ואין זרימה של דם, אין ניקוי של רעלים, אין הספקה של חמצן. ברגע שאנחנו מצמצמים את שטח האור, אנחנו מרימים את הקמת באופן מכני, ואז חוזרת זרימה של דם, אם זה הספקת חמצן, אז גם הגוון של האור משתפר, מן הסתם. הגוון של האור משתפר. הנקבוביות מצטמצמות, ממש, אפשר לומר, נסגרות כבר מהשימוש הראשון. הקמטים העמוקים מתעדנים יותר, לפחות ב-50%, קמטוטים קטנים נעלמים. אז בואי נשמע איך זה עובד בעצם. מה שאנחנו צריכים לעשות, כן, כל מסכה מגיעה בסשט לשימוש אחד. אנחנו עושים עיסוי כדי לשבור... בואי נסביר, זה חומרים לטיפול במכוני קוסמטיקה? כן, יש לנו ליין לטיפול במכוני קוסמטיקה, ויש לנו ליין לשימוש ביתי. אוקיי. המוצרים הם מגיעים באריזות של סשטים, כי אנחנו צריכים לשבור את החומר. אנחנו עושים עיסוי לשקית. אנחנו שוברים את החומר, ואז אנחנו מורחים את זה על אור פנים נקי ורטוב. חייבים לשים מים על הפנים, כי החלקיקים צריכים את המים כדי להתקרב אחד לשני, ואז מתחילה פעילות מיידית של החלקיקים. הם מתקרבים אחד לשני. מה זה החלקיקים האלה? זה חלקיקים של סיליקה אמורפית, והם מתקרבים אחד לשני כמו מגנט, ומצמצמים לנו את שטח האור. התוצאה ניכרת כבר אחרי 10 דקות. נכון, אני יכולה להעיד שזה נכון, ממש רואים את זה אחרי 10 דקות. ויש עוד איזשהו משהו נחמד עם השימוש במסכה, זה שאם אנחנו רוצים איזושהי תוצאה אקסטרימלי מיוחדת, אנחנו יכולים למרוח מסכה אחת אחרי השנייה. זאת אומרת, לקבל איזושהי תוצאה אחרי שימוש ראשון, ואז למרוח שוב פעם מסכה, ושוב פעם לצמצם את שטח האור. מה זה תוצאה מיוחדת? אם יש לנו אירוע או חתונה, אז כאילו באמת... כן, מישהי שרוצה לקבל תוצאה היום, עכשיו, כבר עכשיו, היא לא רוצה לחכות שבוע להשתמש במסכה במשך 7 ימים, היא רוצה כבר עכשיו לקבל תוצאה. כי ההוראות שימוש מלכתחילה זה שבוע להשתמש במסכה יום אחרי יום, ואז מגיעים לתוצאה הסופית? כן. אבל זה מוצר שמשתמשים בו בשגרה, או שזה מוצר באמת כזה רק לאירועים, או... זה מוצר שבשגרה הוא מעולה, סליחה, הוא מעולה לנשים שעושות דיאטה ויורדות במשקל באופן דרסטי, כי אז נוצר להם יותר אור על העצמות של הפנים. אז נשים שעוברות הרזיה דרסטית ומשתמשות במוצר, הפנים שלהם לא יתקמטו באותה מידה שהן תתקמטנה. אז הן צריכות להתחיל את זה ממש מתחילת התהליך הדיאטה. נכון. למי אסור להשתמש בתכשירים האלה? למי שמשתמש ברטינול ורטין A. אבל היום זה כמעט, בוא נגיד, המון נשים משתמשות. אני מציעה להם להפסיק קודם עם השימוש ברטינול? אני ממליצה להפסיק כי המסכה מטשטשת את הכתמי פיגמנטציה, היא נותנת אפקט טוב יותר, בלי שימוש בחומרים כימיים אקטיביים, ושווה לתת לזה ניסיון. על איזה נוסחה מיוחדת או טכנולוגיה מיוחדת השיטה הזו עובדת? השיטה היא פיזיקלית שמשתמשת בננו-טכנולוגיה. זה ננו-חלקיקים, חלקם הידרופילים וחלקם הידרופובים. בואו נסביר את זה רגע. חלקם קולחים מים וחלקם דוחים מים. נכון. אז זה אומר
את בוודאי יודעת שאין דבר כזה עור יבש ועור שומני, העור מורכב מאזורים שומניים, אזורים יבשים, ולכן המסכה, חלק מהחלקיקים שבה נצמדים לאזורים שזקוקים לטיפול של מים, והחלק השני לאזורים שזקוקים לטיפול של השומן. הננו-חלקיקים מצליחים להגיע לכל אזור בפנים, בתוך הנקבוביות, לשאוב את הלכלוך, לצאת החוצה ולשמש בסיס טוב ואיתן להתחלה של הרמת הקמת. אוקיי, ומעל זה שמים את הלחות ואת כל שאר החומרים. נכון מאוד. תודה רבה למאיה ארזי. תודה לך.